שלום, היום אני מאוד מתרגשת לשתף אתכם בתהליך שאני עוברת עם התזונה שלי, שהמטרה שלי היא לעזור לאנשים רבים וחשוב לי לתעד את התהליך הזה בסרטון. הסיפור שלי מתחיל בנשירת שיער שמתגברת כבר 8 שנים, למעשה מאז שילדתי את ביתי הבכורה. הנשירה המוגברת הזאת הפכה ממש מציקה והיא גורמת לי לדילול שיער שהוא מאוד מורגש. כנטורופתית ניסיתי טיפולים רבים לחיזוק הגוף אחרי הריונות, לקחתי תוספי מזון רבים לחיזוק השיער, ניסיתי שינויים תזונתיים, עשיתי בדיקות דם, תפקודי בלוטת התריס ועוד, הכל יצא תקין. כשפניתי לרופא המשפחה הוא הרגיע אותי שיש דברים הרבה יותר גרועים מנשירת שיער. למרות זאת חיפשתי את הסיבה לכך שבחורה בריאה כמוני, רגועה, עוסקת בספורט, אוכלת מאוד בריא, סובלת מנשירה כל כך חמורה. זה ממש הרגיש שהשיער ככה עוזב את הקרקפת. החלטתי לא לוותר, המשכתי לחקור והתעמקתי בנושא, ואז הבנתי שמהות הבעיה היא בתזונה ובמערכת העיכול, ולכן החלטתי לחיות לפי הכללים של התזונה הנטורופתית בלבד. כיום לאחר חודשיים הנשירה פסקה, השיער התמלא, ועל פי בדיקה מיקרוסקופית יש לי צמיחה חדשה בקרקפת. אני מרגישה מחוזקת ומאושרת, צבע עור הפנים שלי יותר קורן, ובלי להתכוון רזיתי 4 קילו. אם גם אתם מתוסכלים מנשירת שיער, או נמאס לכם מהשמנה, ואתם רוצים לשנות הרגלים לכם, לילדים שלכם, כך שתוכלו לחיות אורח חיים בריא, אם אתם רוצים לקבל כלים של הבנה וידע על מה אתם מכניסים לגוף שלכם ואיך זה עובד בתוכו, אני אשמח לקחת חלק בתהליך, כי עבורי זו שליחות לעזור לאנשים להיות בריאים. עכשיו אני רוצה לבקש מכם משהו. אם הצלחתי לרגש אתכם ואהבתם את הסרטון, שתפו אותו עם חברים, וכך תעזרו לעוד המון אנשים שרוצים לעשות שינוי או סובלים מבעיה מסוימת. בנוסף, אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ ביוטיוב שלי, כאן מתחת לסרטון. תודה שצפיתם, להתראות.